ראינו מקודם. אבא, אתה בא, אבא, בוא, נו, בוא. אבא, בוא, לא? נו, אבא, חלק 6. אני מתה על זה. זה הצד שלי, בוא. תראה לי, אני אוהבת את זה. תראו, מייגוד. אבא, בוא. תראו, הוא בא בדיליי. חביבי. תראו, אני לא רואה את הדרך. זו הדרך, הגדלתי אותה. רגע, אני אנסה להקטין אותו. הנה, יופי, נראה לי תעזור לי להקטין. תראו, אתם רואים את זה יותר גדול ממני. טוב, אחרי זה אני אזכר לכם בסרטון הבא. יואי, אני לא צריכה להחזיק נכון, אבל זה השטח שלנו. מה כתוב? בס השיט. הנה, זה, רגע. בואו נמתי. לא מדהים. אתם הספקתם. סורי. יש גם את המספר הזה. יש גם את זה. רבה. רגע, מספר 1. אני נוסעת על סקייטבורד, תראו. סקייטבורד. אני לא נוסעת הכי מהר בסקייטבורד, אבל... הגענו. סיימנו. איפה השער שלנו למעלה? 6. הנה זה, איש 2, יש לנו עוד 4. בואו איתנו!